כבוד הרב הראשי לישראל, זאת שמחה גדולה וכבוד גדול לישיבה לקבל את פני כבודו באולם זה. ישיבת יחליהו היא ישיבת אתכם במונטרה, הייתה מאז ומתמיד קשורה עם ארץ ישראל, עם מדינת ישראל ועם הרבנות הראשית. הקרבה העצומה של סבי זצ"ל ושל עם הרב אברהם יצחק הכהן קוק ועם הרב ובנו הרב צבי יהודה הם לשם דבר. בישיבה במונטרה נעמו הרב הרצוג זכר צדיק לברכה, הרב ניסים זכר צדיק לברכה, הרב אונטרמן זכר צדיק לברכה, הרב עובדיה יוסף גם כן הגיע למונטרה ביום ירושלים זכר צדיק לברכה. כבוד אביו נעם פה בישיבה לפני כמה שנים, אני כבר לא זוכר כמה שנים בדיוק, ולכן כבוד וזכות לנו שבנו הגדול בא ומכבד את יום היורצייט של סבי זצ"ל. ועליי לומר היום, אולי אחרי ששמענו הדברים הנפלאים של מר שלם, שאני לא ידעתי את כל מה שהוא יודע, אבל ודאי שרוח אהבת הארץ ורוח אהבת התורה זורמת בישיבת יחליהו, ואנחנו יודעים מאיכן הכוח של הישיבה. ונזכיר כששלמה המלך רצה להכניס את ארון בקודש הקודשים, נסגרו הדלתות עד שהוא אמר זכרה חסדי דוד אבי. ואנחנו בישיבת יחליהו, אנחנו לכל הפחות אני, ואנחנו מקווה לשתף את כולכם, אנחנו מרגישים שהתפתחות הישיבה היא הכל בזכות המסירות נפש, אהבת התורה אין קץ, אהבת עם ישראל ואת ארץ ישראל של סבא זצ"ל, שהעביר אותו לאבא שלי זצ"ל הרב משה. ואני רוצה, אני מאוד מתרגש מהדברים ששמענו, ואני רוצה להודות לכולכם שהגעתם, תלמידים כמובן שנמצאים יום יום בישיבה שבזכותכם אנחנו לומדים תורה, אבל גם לכל הבוגרים שהגיעו, ואני רואה פה פנים שלא ראיתי שנים, תודה לכם שהגעתם, זה עידוד. וזה אולי אבא תמיד היה אומר, ישיבת מונטרה היה אומר שזאת משפחה גדולה, ישיבת יחליהו זאת משפחה גדולה, משפחה גדולה בתוך הישיבה, עכשיו כולם כולם, התור מנעים שבת אחים גם יחד, אבל גם משפחה גדולה מעבר עשרות השנים של קיום הישיבה. אז ברוכים אתם להשם שאתם מגיעים לישיבה, לכינוס החשוב הזה, ואנחנו מודים לכם מאוד. אני שוב מודה מאוד מאוד לרב דוד לאו, הגאון הרב דוד לאו, רב ראשי לישראל, שמכבד את הישיבה בשיעור שיינתן עכשיו לעילוי נשמתו של הרב אליהו בוצ'קו זצ"ל. ברשות ראש הישיבה, ברשות הרבנים, מוריי ורבותיי, זו זכות גדולה לעמוד כאן בישיבה שהיא בית מדרש שנתקיים בו עתידים בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל לעלות לארץ הקודש. והזכות הזאת הגדולה, שאכן עץ חיים היא, הייתה למחזיקים בה במונטרה, והנה עלתה ונתעלתה בדרך לירושלים, סמוך ונראה לעיר הקודש, למקום הקודש. ואנחנו עומדים כאן, וביום פטירתו של מייסד הישיבה, שאני קראתי על הדמות המיוחדת, על השילוב של מובהרדוק עם הרקע החסידי, על ההתלהבות ועל המסירות שלו, על ארבעת התלמידים הראשונים שהוא הצליח איכשהו לאסוף,
והחיזוק שהוא קיבל מישיבת טלז כדי להקים, ונדמה שנשמתו עכשיו בגנזי מרמים מחייכת כשרואה את בית המדרש וכשרואה את רצונם של בני בית המדרש לעסוק עכשיו בתורה כאן בארץ הקודש. בלי נדר, אני נזהר ואומר בלי נדר, כי כאשר שוחחנו, כשהזמנתם אותי לבוא ולהתכבד ולהיות עמכם כאן, שאלתי באיזו סוגיה עוסקים בישיבה. אמרו לי, מסכת מכות. חשבתי, ואני יודע, מוכן לי כאן שיעור, נמצא יחד איתי כאן שיעור בסוגיה שנוגעת ממש למסכת, לסוגיה שאתם עוסקים בה. התקשרתי הבוקר לברר באיזו סוגיה עוסקים כאן בישיבה, ואולי בני נדר נמצא דרך אחרת, או לומר את הדברים, או לשלוח את הדברים, בלי נדר בהזדמנות אחרת. כי כששמעתי עכשיו את המילים של מסירות נפש למען הקמת בית המדרש, כשהתחבר למה שידעתי קודם על הדמות המיוחדת, אני מבקש ברשותכם לגעת ברעיון אחר, בנקודה אחרת, לאו דווקא של מסכת מכות. לפני חודש בימים הללו היינו בחג החנוכה. בחנוכה אנחנו מציינים את העובדה שהחשמונאים הגיעו להיכל ביום כ"ה בכסלו. באותו יום הם הגיעו, ומה הם עשו? כולנו יודעים, כשנכנסו חשמונאים להיכל, חיפשו ומצאו קו שמן אחד, שעלה בו להדליק ליום אחד, נעשה נס והאיר לשמונה ימים. עד שהגיעו עם שמן זית זך כתית, טהור חדש. מורי ורבותיי, אני מבקש להבין איתכם מתי בדיוק הגיעו החשמונאים לבית המקדש. בפשטות, חנוכה, אחד הפירושים אומר הר"ן במקום, חנו כ"ה. זאת אומרת ביום כ"ה זהו היום שבו הם נכנסו להיכל. מתי מדליקים נרות בבית המקדש? לא מדליקים נרות בבית המקדש בשעת צהריים. לכל הדעות, יש ארבע שיטות, אולי חמש שיטות בראשונים, אבל לכל הדעות, הדלקת הנרות מתקיימת אחר הצהריים, והטיבו את הנרות בין הארבעים אז יקטירנה. זאת אומרת, זמן ההדלקה אחר הצהריים. הגיעו ביום כ"ה, 8 בבוקר, 6 בבוקר, אולי 12-1 בצהריים. אז הגיעו החשמונאים להיכל ביום כ"ה. מתי בדיוק הם הדליקו? לא באותה שעה. חיפשו, בואו נגיד שהחיפוש היה 5 דקות, 10 דקות, אולי שעה. 13:00 ביום כ"ה. אין מה להדליק בשעה הזאת, כי אין מצוות הדלקה. יש ראשונים שיש מצוות הדלקה גם בבוקר, יש ראשונים שאומרים שמה שקבע בלילה מדליקים בבוקר, יש דעות בראשונים. אבל לכו לימה, אין מצווה להדליק בצהריים. אז מתי בדיוק הם הדליקו? מתי בדיוק נעשה המעשה? זה לא כתוב. הדליקו נרות. חייבים לומר, היות שההלכה היא שמדליקים אחר הצהריים, חייבים לומר אם כך שבעצם מתי הם הדליקו? ביום כ"ה אחרי הצהריים. כלומר, איזה יום זה כבר מתחיל? כ"ו. זאת אומרת שהנר שאמור היה לדלוק יום אחד, את יום כ"ו, דלק 8 ימים, כלומר ג' טבת. אז כולם מדברים על שאלת הבית יוסף, האם שבעה, למה צריכים 8 ימים, מספיק 7? לפי מה שאני שואל כרגע, לכאורה צריכים 9, לא? יום כ"ה אולי מדליקים על הניצחון, אבל ההדלקה בפועל שממנה התחיל הנס ל8 ימים,
זה היה בעצם ביום כפב. וביום כפב עומדים המדליקים, כף זין, כף חיית, כף תות, הנה לנו 8 ימים. אז למה ההדלקה מתחילה בכלל מאור לחפי? קחו בחשבון, בשנים שכפי הוא יום שבת, אנחנו מדליקים נרות מתי? ביום שישי בצהריים. כלומר, יום כף דלת בכלל. מה אתה מדליק בכף דלת? אין שום עניין בזמן הזה. יש ראשונים, יש גם מפרשים שדנים, אולי הם הגיעו כבר באור לכפי. ברמב״ם פשוט שהם הגיעו ביום כפי. ביום, ואם כך שאלתי, כמה וגם ניצבה. אם הם הגיעו ביום כפי, אז צריכים להדליק את חנוכה, להתחיל אותו ביום כפה בצהריים. חיפשתי, הופתעתי שלא שואלים את השאלה שנראתה לי פשוטה. יש מעשה רוקח, לזה רוקח אחד מגדולה, מפרשים על הרמב״ם, הוא שואל ומנסה לענות משהו, אבל לעניות דעתי התשובה מאוד מאוד פשוטה. אין מצווה להדליק נרות במנורת המקדש. בספר המצוות של הרמב״ם ובספר החינוך שבנוי עליו, אין מצוות הדלקת נרות. יש מצווה אחרת, להיטיב. מה זאת אומרת להיטיב? להכניס את האצבעות המלוכלכות, הנקיות כרגע, לתוך השמן המלוכלך ולהתלכלך, להתעסק עם הפתילה המפויחת, להיטיב את הנרות, להכין את ההדלקה לקראת אחר הצהריים. זו המצווה, להיטיב, לעשות את הכל לקראת אחר הצהריים. יש מצווה להיטיב וממילא גם להדליק. להיטיב עושים את זה ביום. את זה עשו החשמונאים ביום כ"ה כשהם נכנסו. יתרה מזו, להדליק נרות בחנוכיה במנורת המקדש, לא רק כהן מדליק, להלכה גם זר יכול להדליק. להיטיב רק כהן. ההטבה פעולה של כהן בלבד, כי זו המצווה. המצווה היא להיטיב, להכין. נכון, זה פחות חגיגי, הרבה יותר יפה ומרשים. אתה עולה ומדליק, טקס, כולם מסתכלים עליך, מכובד מאוד, ממש יפה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאיתנו דווקא את הטקסים המרשימים. הקדוש ברוך הוא מתפעל מהעבודה היומיומית, הלא תמיד נקייה, הלא תמיד נוחה. זו שלא נעשית ברעש ובצלצולים, אבל זו שנעשית. העבודה של הטבה, להיטיב. ואנחנו חוגגים בחנוכה כבר ביום כ"ה, כי זה היום שבו היטיבו את הנרות. באו למחרת ושוב הנרות היו באותו מצב של הטבה, שוב השמן היה באותו מצב, ביום השלישי שוב היה באותו מצב. 8 ימים שמתחילים מכ"ה. אז חנוכה הוא מועד שאנחנו מציינים הטבה, ונשים לב, מצוות הטבה היא המצווה להכין, והשבח והשכר מקבלים על הכנה, למרות שהיא עבודה אולי מלוכלכת ופחות נעימה, אבל היא עבודה, והקדוש ברוך הוא מעריך עבודה. עד כמה שההכנה משמעותית, אומר על כך הספורנו בפרשת פקודי. אומר הספורנו בפקודי, אני לא מבין, 3 מקומות נבנו בקדושה, האחד המשכן, השני בית המקדש הראשון, השלישי בית המקדש השני. כיצד קרה, שואל הספורנו, שבית המקדש הראשון נשאר, שהמשכן נשאר כולו בשלמותו, מאומה לא נפגע מהמשכן, יד זרים לא שלטה בשום דבר מהמשכן. יש לנו את העצים של המשכן, יש לנו את הכלים, כלום לא נפגע.
כשנבנה משכן שילה, אז במקום עצים, זה היו אבנים, אבל העצים עדיין היו שם. הם הוטמנו בתחתית ההר. כאשר הגיע בית המקדש הראשון, כל כלי המשכן נשמרו בקדושתם, מה שצריך היה לבית המקדש נכנס, מה שלא היה מתאים נגנז. יד זידים לא שלטה בו. עומד בית המקדש הראשון להיחרב. יאשיהו המלך מבין מתוך דברי נבואת ירמיהו שיהיה חורבן. הולך יאשיהו המלך, גונז את הכלים. יד זידים לא שלטת בכלים של מקדש ראשון. אבל את המבנה, את הבית, שם בתשעה באב אנחנו מבכים את חורבנו של הבית הראשון. בית ראשון כבר אז נבנה. בית המקדש השני, הבית לא שרד, נשרף על ידי טיטוס בשליחותו של אביו אספסיאנוס. הבית נשרף, הכלים נלקחו בבלה, לא נשארו איתנו. שואל הספורנו, מה קרה? מדוע המשכן לא שלטו בו בכלל זידים? במקדש ראשון, בבניין שלטו, לא בכלים, ובמקדש שני, גם בבניין וגם בכלים. אומר הספורנו, השאלה היא, מי עושה את העבודה של ההתחלה? מי הוא זה שעושה את הבסיס, עבודת ההכנה? מי זה שמיטיב, אם אני חוזר לנקודה הקודמת שלנו? אלה פקודי המשכן, אסביר לך את מעלותיו של המשכן. מעלה ראשונה, משכן העדות. היה במשכן ארון העדות. זה המכתב, מכתב אלוקים, הוא חרוט על הלוחות. זה היה במשכן, בית, דבר ראשון, עבר לבית ראשון, הכלי, יד זידים לא שולטת בדבר שכזה. הלאה, אשר פוקד על פי משה, הציבור להקמת המשכן ויקר משה את כל עדי בני ישראל. ההקלה הייתה למה? בואו נביא השראת שכינה. בניגוד לבית ראשון, שזה כבר לא משה, ובוודאי לא בית שני, שזה בכלל כורש. מי בכם בכל עמו ביעל? עבודת, מדגישה התורה, עבודת הלוויים. מה זה משנה עבודת הלוויים? כי את בית המקדש הראשון לא בנו לוויים. מי בנה את הבית הראשון? עובדים זרים שמביא שלמה המלך מצור. בית שני? כבר העם לא היה בדרגה רוחנית גבוהה. אז במשכן הייתה עבודת הלוויים. ביד איתמר בן אהרון הכהן. מי שהיה אחראי זה היה איתמר. בנו של אהרון הכהן, אחד משלושת הכהנים היחידים שהיו אז בעולם. אהרון, אלעזר ואיתמר. עוד בטרם מוקדש גם פנחס. עבודת הלוויים ביד איתמר. מקדש ראשון, הבדל נוסף יש בו. המימון לבית המקדש הראשון הגיע על ידי מס שגובה שלמה המלך. זה לא היה ברצון העם. שלמה, ויעס שלמה את המלאכה, מעיד הנביא. מקדש שני בכלל, המימון הגיע מבחוץ. משכן? במשכן זה המלאכה הייתה דיים לכל המלאכה ועותר. מהלב של עם ישראל זה ניתן. באו אנשים ונתנו מכל הלב. זה דבר שנשאר לתמיד. אם היסוד טוב, זה נשאר. אז פרמה מפגיש, יד זידים לא פגע במשכן בשום פרט ממנו, כי כולו קודש. כי הבסיס, היסוד היה קודש. והיסוד קובע, היסוד משמעותי. אם אני מזכיר את המשכן, בוא נזכור עוד פרט. ויעש את הקרשים. מה זאת אומרת הקרשים? מספרים לנו חז"ל, קראנו בפרשת ויגש,
שולח יוסף עגלות להביא את יעקב אבינו מחברון, הוא אמור להגיע למצרים. ומשום מה יעקב אבינו עושה סיבוב מיותר לגמרי. אין צורך בסיבוב הזה. מבחינת התוואי אפשר בלעדיו. זה בלשון ימינו הייתי אומר שלכאורה היה שם התברברות בניווט. ממש לא לכיוון הנכון. למה הוא הולך לבאר שבע? כי בבאר שבע ישנם ארזים שנטע אברהם אבינו. וכשישנם ארזים שנטע אברהם, הם רעמים שמהם יקימו משכן, על ידיהם תהיה השראת שכינה. כי השראת שכינה מגיעה כשאתה מתחיל מהיסודות הקודמים, מהבסיס. ואם אתה הולך להקים משכן, ואתה רוצה שהבסיס יהיה איתן, יהיה חזק, שזה תהיה מדוות עם ישראל, שזה יהיה בצורה רגעה, אז הקרשים מביאים אותם משם, מבאר שבע שנטע אותם אברהם. אבני מילואים, כשיעקב אבינו ירד ממצרים, מחברון למצרים, הוא לא עשה סיבוב בבורסה ברמת גן, להביא אבני שוהם, אבני מילואים, לאפוד ולחושן. אחר כך הנשיאים יביאו, על שני פירושי הנשיאים. אבל הקרשים, היסוד, הבסיס, חייב להיות קודש. חייב להיות במסירות. מסירות של סבא אברהם והייתה אשל בבאר שבע. מסירות של אבא יעקב ומסירות של בני יעקב. שתחשבו לרגע, הולכים לגלות, מה לוקחים איתם? את הקרשים. אבא יעקב נותן להם לסחוב קרשים למצרים. המבלי הם קרשים במצרים? אבא יעקב אומר להם, והם לוקחים את הקרשים במסירות. אבא אמר, וכשיוצאים ממצרים, יש עוד דברים לקחת אחרי ששוהים במקום 210 שנים. ממהרים לצאת, צריכים הרי לצאת מיד. אבל הם לוקחים איתם את הקרשים, כי הם יודעים שהשראת שכינה צריכה להיות על בסיס איתן, ואין בסיס איתן יותר מאשר תורת אבות. אין בסיס איתן יותר מאשר המשכיות של אבא וסבא, של שמה בני מוסר אביך, של אל תיטוש תורת אמך. אז כשהבסיס איתן, עליו ניתן לבנות מגדלים גבוהים מאוד. רבי ללופיאן היה תמיד מדבר על מושג של דרך ארץ קדמה לתורה. ודרך ארץ קדמה לתורה, הוא היה אומר, אין מצווה, הרי אותה שאלה מפורסמת של בעל העיקרים, אין מצווה בתורה תהיה צנוע. על מידות טובות אין מצווה בתורה. כל המצוות של התורה, המצוות של בעצם, יש לנו את חובות האיברים, יש לנו את חובות הלבבות, אבל יש גם חובות של מידות, של התנהגות. אין מצוות מפורשות בתורה. היה אומר רבי ללופיאן, זה דרך ארץ. מה זאת אומרת קדמה לתורה? אם אתה רוצה לבנות בניין של 10 קומות, אתה חייב לבנות יסודות איתנים, עמוקים. אם לא יהיו יסודות איתנים, אז הבניין לא יחזיק מעמד. אם אין לך שורשים חזקים, שהולכים בקרקע לעומק ולרוחב, אז זה לא יחזיק מעמד. העץ צריך שורשים. וככל שהשורש חזק, המבנה יעמוד, העץ יחזיק. דרך ארץ קדמה לתורה זה הבסיס, זה השורש. כשזה קיים, כשיש בסיס כזה, עליו יכול לבוא מצע ענק של תורה. אבל אם הכאן, אם הבסיס, אם השורש חסר, אז זה עלול להיות נע ונד לכל רוח מצויה. הבסיס כל כך משמעותי. לפני שבועיים וחצי, היינו ביום תענית עשרה בטבת. מה היה בעשרה בטבת? גמרא, מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי שמעון, להלכה,
נקבע שאנחנו צמים בעשרה בטבת, כי החל המצור בבית המקדש הראשון. אני מבקש להבין איתכם דבר נוסף. ביום 17 בתמוז אנחנו צמים. מדוע? כי החל המצור, סליחה, כי נפרץ המצור, נפרצה החומה. בארץ הבית מקדש, בית שני. בית המקדש הראשון נפרצה החומה בטט בתמוז, בבית שני נפרצה החומה בי"ז בתמוז. שואלת הגמרא, שואלים הראשונים, סליחה, הרי ברור שהנביאים הם אלה שקבעו לנו לצום בתאריך הזה. טט בתמוז זה בעצם צום הרביעי, תאריך שבו נקבע צום וזכריה הנביא מזכיר אותו, אז לכאורה צריכים לצום בטט בתמוז. מה פתאום צמים ביום 17 בתמוז, זה בית שני? אומר התוספות במקום, כי זה חמיר לנטפי, בית שני, כי זה עדיין לא נרפנו מהמכה. אחרי החורבן של הבית הראשון הייתה לנו רפואה, כי נבנה בית שני. אחרי המכה של בית שני עוד לא זכינו, לכן אנחנו מתאבלים על פריצת החומה בבית שני ולא מתאבלים על פריצת החומה של בית ראשון. אם כך, מדוע אנחנו צמים בעשרה בטבת, שזה יום פריצת החומה, סליחה, יום תחילת המצור בבית ראשון? היינו צריכים לצום בתחילת המצור בבית שני. אגב, אתם יודעים איזה תאריך זה? אני במשך שנים ידעתי שזה יום כף ב' בניסן. רגע של חיוך מותר. אמרתי את זה פעם בשיעור מסוים, אז מישהו בשיעור אמר לי שזה לא יכול להיות. שאלתי אותו למה? הוא אמר לי, כי יש מימון, אי אפשר לצום. כף ב' בניסן. אבל תראו מה זה הווה אמינא של יהודי, מצאתי בחז"ל באמת בגרסה כף ג' בניסן. רבותיי, לא לזלזל, יהודים יודעים מה שהם אומרים. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. רק אל תוציאו מפה בסופו של דבר שאמרתי שהם אמונה דוחי צום. בלי לזלזל במועד, אבל דברי נביאים. על כל פנים, אין צום אבל, לא רק בגלל שבחודש ניסן לא צמים. אין צום בתחילת המצור של בית שני, שאגב היה קצר, שלושה חודשים. בניגוד לתחילת המצור של בית ראשון, שהיה שנתיים וחצי. מדוע? אז נכון, לפי המנחת חינוך יש מקום לדון, כי לפי המנחת חינוך הוא אומר שיש צום הרביעי, נקבע צום בחודש תמוז. במועד שיראה לחכמים, צום החמישי נקבע צום בחודש אב במועד שיראה לחכמים, יש מקום לדון בנקודה הזאת. ובעשרה בטבת קשה לומר את זה, כי בעשרה בטבת כותב הנביא בעצם היום הזה, ולומד אברהם בעצם היום הזה, אפילו אם זה היה חל בשבת, דבר שלא קורה לפי הלוח, היינו צמים. אז יש מקום להשיב כך. אבל בחתם סופר מצאתי מדרש מביא החתם סופר בדרשות לזין באדר. הוא אומר בשם חז"ל שביום עשרה בטבת, זה יום מועד של צום, למרות שזה היה של בית ראשון, כי זה היה התאריך שבו ישב הקדוש ברוך הוא עם פמליה של מעלה והחליט על החורבן. אז הייתה ההחלטה, אז הכל התחיל. והיות שאז הכל התחיל, אז זה היה בית ראשון. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא באותו יום קבע שיהיה חורבן, עכשיו באמירת עם ישראל. יתפללו, הרי אנחנו יודעים כוחה של תפילה. ישפרו מעשיהם, אנחנו יודעים שגם צום, קול, ממון,
מעבירים את רוע הגזרה. שנתיים וחצי הקדוש ברוך הוא מחזיק את הגזרה תלויה. הגזרה הזו הייתה מלמעלה. כדגים ממצולה, אומרים חז"ל. מה זה דגים ממצולה? דגים נכנסים להם, מטיילים להם שם, על חוף הים. והם לא יודעים שמתחתם כבר הרשת מוכנה. עד הרגע שבו החליט הגולה כשהוא רוצה ללכת הביתה וירים את הרשת, ואז יתברר להם שהם חושבים שהם היו בים. הם כבר היו לכודים, רק הם לא שמו לב שהרשת כבר מתחתם. עשרה בטבת היה מועד ההתחלה. וממנו כבר הכל ממשיך. וממנו כבר הכל קורה. כי ברגע שנגזרה גזרה, עכשיו לשנות אותה כבר היה צריך מעשה חריג. שנתיים וחצי עוד החזיקו. וממילא גם בית שני כבר הכל. הכל התחיל במועד הקשה הזה, עשרה בטבת. כך יוצא לפי חז"ל. ואנחנו למדים מכאן שוב לנקודה שפעם פתחתי. ההתחלה, היסוד. כשהיסוד איתן, שום דבר לא יכול לו. כשהיסוד לא מספיק חזק, כל רוח מצויה יכולה להניד ולהרחיק. ההתחלה קובעת. וזכתה ישיבת היכל אליהו, שההתחלה נוסדה במסירות נפש. במסירות נפש של מי שהלך, דפק על בתים, לועגים לו, שוויץ, מערב אירופה. קראתי שהיה גביר שמוכן היה לתת לו הון כסף, כך ותקים ישיבה בליטה, לא פה. הוא אמר, לא, אני מדבר על בני המקום, הם זקוקים לתורה. הם זקוקים למקום שיציל אותם, ישמר את יהדותם. ולהתחיל ישיבה עם חמישה בחורים מטלז, ארבעה בחורים נערים שהוא הצליח לאסוף, והוא עשירי למניין, עשירי קודש. זו מסירות נפש. זו השקעה. ודבר שמתחיל במסירות נפש, יש לו סייעתא דשמיא מיוחדת. דבר שמתחיל עם הזורעים בדמעה, בוודאי שהוא מגיע לברינה יקצורו. נשמתו היום בגנזי מרומים מחייכת כשהיא רואה את הבתים שקמו כתוצאה מאותה מסירות נפש. כל התורה שממשיך להישמע, תורה המסורה לנו מסיני, ועצם האיסוף כאן של למען אחי ורעי, כפי שהזכיר ראש הישיבה, שהוא רואה כאן פנים, קודם כל האיסוף שנספים כאן, ואדברן השלום בך, זה כשלעצמו מביא את למען בית השם אלוקינו. וכולנו תפילה, שאכן במהרה נזכה, יקיצו וירננו שוכני אפר, וביניהם נשמתו הגדולה של הרב ירחמיאל אליהו, זכר צדיק לברכה, שהוא יבוא לכאן ויעמדו לומדי הישיבה לדורותיה, לשמוע שיעור ולעלות עמו לציון בביאת הגואל במהרה בימינו, אמן.